שלום. אורות קובץ מאמר חדש מהלך האידאות זה מאמר ארוך שכתב מרן הרב קוק הרבה דפים קוף ב' עד קוף י' כלומר 17 עמודים כי כל ספר אורות זה לקט וזה מאמר ארוך שהוא כתב מתחלה הוא הגיע לארץ כתב מאמרים ארוכים שני ספרים, עדר היקר ועקבי הצאן. אחר כך היה מוטרד יומם ולילה בענייני העם. לא היה לו לזמן לכתוב. ממלך האידאות נכתב, רואים בעמוד זין, בעמוד ההקדמה. עשר שורות לפני הסוף מלאך האידאות שאחרי פרסומה הראשון בשבועון העברי על ידי הרב רב מאיר בר אילן ז"ל בשנת תרע"ב אז זה נתפס בתרע"ב הוא עלה לארץ בתרס"ד אפשר לזכור, תסדר. אחר כך כבר היה מאוד טרוד. אבל את המאמר הזה, הוא כתב, הוא כן כתב. הרקע הוא שסופר אחד ביקש ממנו לכתוב מאמר לקובץ שלו על הנושא היהדות ועתידותיה. אפשר לקבל לספר איגרות חלק בית. בית, איגרות בית. כלומר, מה יהיה עם היהדות? מה יקרה? מה העתיד? איך אפשר לדעת? צריך נביא. זה לא כל דבר צריך נביא. יש חוקי היסטוריה. גם קודם דיברנו על ההכרח, חוקי היסטוריה. אז גם זה חוקי היסטוריה. על פי חוקי היסטוריה אפשר לדעת מה יקרה בעתיד. בעמוד, באגרות ב' עמוד ס"ז הנני שולח את תשובתי לשי הורוביץ ככה קראו לסופר הזה על מכתב שקיבלתי ממנו להשתתף במאמר מחקרי על דבר עתידות היהדות כמובן אי אפשר לנו כלל להשתתף עם מיפולים כאלה שרגלם האחת עומדת כבר מחוץ לתחום ומכל מקום למנע לגמרי להשיב אי אפשר גם כן על כן אסתפק בתשובה קצרה זו על ידי העברי כלומר הוא היה כופר חצי בחוץ מהיהדות אז אי אפשר לכתוב שם בספר שלו באכסניה טמאה וכו' הוא אמר שהספר הזה ומה הוא אמר מה השיטה של אותו הורוביץ שהיהדות נגמרה
הרי בהיסטוריה כל דבר נגמר ביום מן הימים. הרומאים נגמרו, היוונים נגמרו, אז גם היהדות תיגמר. מתי? עכשיו. ניתוחים, מחקריים, היסטוריים, הגיוניים, שזה סוף היהדות. זהו. צריך להתאסלם, צריך להתנצר, צריך להתבולל, לא יודע מה. אז הדין הזה, הספר הזה, יש לו דין רודף. מה לי רודף עם אקדח, מה לי רודף עם רעיונות. אז בוודאי הוא לא יכול לכתוב שם. אבל אי אפשר לגמרי להימנע, כי זו שאלה טובה. מה עתיד היהדות? מה זה מה עתיד היהדות? תקנה חומש, תקנה נביאים, תדע. נצר ישראל ישיר לכם. בסדר. אבל הוא ביקש מאמר מחקרי. מחקרי, הכוונה שמוכיחים הכל בסברות. זה בסדר. ספר חובות הלבבות. מן הכתוב, מן המסור, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ומן המושכל. אנחנו לומדים גמרא, מה הסברה? שט! אל תשאל סברה, צריך להאמין בשם. אנחנו מאמינים בשם. מה שמבקשים סברה, זה לא כדי לדעת אם מה שהשם אמר זה נכון או לא. ברור שזה נכון, אבל רוצים להבין. אז הוא ביקש מאמר מחקרי. שלהוכיח מה עתיד היהדות בכלים שכליים, הגיוניים, היסטוריים, מדעיים. השאלה היא שאלה טובה. אי אפשר לכתוב באכסניה שלו כי הוא חושב שנגמר עם ישראל, אבל להימנע לגמרי אי אפשר. לכן נסתפק בתשובה קצרה. 17 עמודים, הוא כתב בעיתון העברי של הרב מאיר בר אילן, שזה מקום כשר. אחר כך הוא כעס עליו שי הורוביץ, שזה גניבה ספרותית. המאמר שייך לו, כי הרעיון היה שלו. אז הוא לקח את הרעיון וכתב במקום אחר. ודאי שזה לא גניבה ספרותית, זה הבל. אם כן, זה הרקע של המאמר הזה. להוכיח באופן הגיוני מה יקרה לעם ישראל. מחקרי היסטורי. בעזרת חקר חוקי היסטוריה. כשלמדנו את המאמר הקודם, הזכרנו את ההכרח. ההכרח הכוונה שכמו בחוקי הטבע יש הכרחים, יש חוק הכבידה, יש הכרח שהנייר הזה ייפול, ובאמת הוא נפל בגלל חוק הכבידה, אז יש הכרחים בהיסטוריה. כמובן, חוקי ההיסטוריה הם לא כאלה מדויקים כמו חוקי הפיזיקה, אבל יש חוקי היסטוריה. אז מה הם חוקי ההיסטוריה? אז קודם, כשדובר על ההכרח, מדובר על חוקי ההיסטוריה. על פי המרקסיזם. המרקסיזם אומר שיש מלחמת מעמדות, עשירים, עניים, וזה מזיז את ההיסטוריה. ההיסטוריה זזה מתוך ניגודים, התנגשויות, כוחות שלוחמים זה בזה. ויש כוח נגדי, איזון, שוב כוח נגדי, וככה דברים זזים. זה נקרא מטריאליזם היסטורי. כלומר, מה הדברים שמשתנים?
דברים מטריאליים. מה זה דברים מטריאליים? כלכלה. בהתחלה אדם חי בודד ביער, הוא מסתדר לבד, ירקות, אחר כך יש שבט, זה כבר מבנה כלכלי אחר. אחר כך יש אזור, פרובינציה, אחר כך יש ממלכה, קפיטליזם, סוציאליזם, וכן הלאה וכן הלאה, ומכאן לאינטרנציונל הסוציאליסטי, פועלים של כל העולם, התאחדו וכן הלאה וכן הלאה. כוחות כלכליים שלוחמים זה בזה, כי אדם צריך לחם, צריך רכוש, באופן טבעי אחד יש לו הרבה, אחד יש לו מעט, זה שיש לו מעט, לוחם הרבה. ככה הוא מסביר את ההיסטוריה, מרקס, שהיה פילוסוף, יהודי, מומר, בלונדון, וכו'. זה נקרא מטריאליזם היסטורי. החוקים של ההיסטוריה הם מטריאליים או חומריים כלכליים. אנשים, וגם פה, במאמר הזה, הרב קוק מסביר שההיסטוריה מתקדמת על ידי ניגודים. למהלך האידאות. יש אידאה, יש עוד אידאה, שני האידאות נלחמות, אידאה אלוקית, אידאה לאומית, פרק א', וגם פרק ב', פרק ג', הפרדה בין האידאות, פרק ד', מצב בגלות, פרק חמישי, התאחדות האידאות. יש אידאות הולכות, נפרדות, מתאחדות. זה נקרא אידיאליזם היסטורי. יש אידאות שלוחמות אחת נגד השנייה, לוחמות, מתאחדות, נפרדות, וזה מגלגל את כל ההיסטוריה של העולם ושל עם ישראל, בעבר, בהווה ובעתיד. אלה הם חוקי ההיסטוריה. מאבק בין אידאות. יש מישהו שאמר את זה אצל הגויים. זה הפילוסוף הגל, גרמני, שדיבר על אידאות של לוחמות, וזה מגלגל את ההיסטוריה. אז אנשים טוענים שהרב קוק לקח את המאמר הזה, את הרעיון, את השיטה, בלה בלה בלה, מהגל. אנחנו לא מבזבזים זמן לשטויות כאלה. אבל כיוון שהאמירה הזאת היא כל כך נפוצה באוניברסיטה ואצל אנשים שלומדים את הרב קוק בכל מיני מקומות מודרניים וכן הלאה, וזה אצלם מילתא דפשיטא, כי גם הגל דיבר על מהלך האידאות, על דיאלקטיקה. מה זה דיאלקטיקה? שני דברים, אחד נגד השני, כמו דיאלוג, דיאלקטי, מהלך דיאלקטי, וכולו, אומר הגל, תזה, אנטי תזה, סינתזה. יש תזה, משהו מסוים, אנטי תזה זה מעורר דבר נגדי, נעשה סינתזה, ואז הסינתזה היא התזה, היא מעוררת אנטיתזה, תזה, אנטיתזה, סינתזה. וככה העולם מתקדם, כאשר הסינתזה היא מעל התזה והאנטיתזה, בגרמנית, אוף הייבונג, כלומר, התרוממות, אוף הייבן, אוף הייבונג, התרוממות של האנטיתזה, של הסינתזה. אז אומרים, הנה הרב קוק, הוא למד מהגל. ככה שיחה בפיקסלים.
זה שטויות. שטויות במיץ עגבניות. קודם כל, עם הרב קוק, למד את זה מהגל. אז הוא יגיד, מה, הוא יסתיר? הוא לא יסתיר. קבל את האמת ממי שאמרה. הרמב״ם, בקדם על פירוש המשניות, על אבות, יפה אמר אריסטוטלס. מה הבעיה? כן. יש מקומות שהרב כתב, לקחתי את זה באיזשהו פילוסוף? לא. כי הוא לא לקח כלום מאף פילוסוף. הוא לא לקח שום דבר מאף פילוסוף. לפעמים הוא אומר, לא לקחתי משם. יש איגרת, אפשר לקבל איגרות עוד פעם. איגרת לדוקטור קמינקה. רב, רב דוקטור קמינקה, רב מגרמניה. שביקר אצל הרב קוק. קמינקה אהרון דוקטור קוף למד בית, והוא מאוד מאוד התרשם מדברי הרב קוק. לא, זה לא זה. קמינקה אולי שני קמינקה, כי זה לא מה שחיפשתי. אה כן, זה מה שחיפשתי. קוף למד בית. אחד מבני עלייה, הרב החכם המרומה מוצא חמודות, מר אהרון דוקטור קמינקה. אם כן, הועיל הדרת כבודו, לכבדני בספרו, ומשנה משמחה, שמחתי להבחין מדבריו ביידיש פרסה. זה עיתון שבועון יהודי בגרמניה שיצא בברלין. רשמי מסעו בארץ ישראל, מאמר על הרב קוק בדרך מחשבתו. אז מה הוא כתב, דוקטור הרב, דוקטור קמינקה? כי יקרו לו הגיונותיו. כלומר, מצא מאוד חן בעיניו מה שאמרתי. והידיעה הזאת, שאיש כמוני, שמקורות מחשבותיו מפקים הם רק מאוהלי שם. רק מאוהלי שם. רק תורה. כל המקורות שלי זה תורה. מבערה של תורה. והגיגי הפומביים והתמירים. כלומר, מהנגלה, ומהנסתר. יאכלו דבריו, איש כמוני, יאכלו דבריו, לקחת גם את לב חושב מחשבות, אשר העולם הרחב של יפת נגלה לפניו במון שלל צבעיו, וכבודו כן למד יפת, פילוסופיה על ימין ועל שמאל, כמו שלמדו הרבנים בגרמניה, ואני רק למדתי תורה. ובכל זאת, דבריי תפסו את לבבו, או תוסיף לחזק את רוחי ולמץ את השקפתי, כי יש כוח רב בספרות מקורית שלנו להגד אלינו את כל הפזורים אשר נפוצו מאיתנו. כלומר, נוכל על ידי התורה להחזיר בתשובה את כל אלה שהתרחקו. לא צריך פילוסופיה, לא צריך כלום. בעתיה של יפיפותו של יפת, בגלל שלמדו פילוסופיה ותרבות מערב, נמשכו מחוץ ליהדות. אז כדי למשוך אותם בחזרה ליהדות, לכאורה אנחנו צריכים ללמוד גם פילוסופיה ותרבות מערבית ולהחזיר אותם. הוא אומר לו, הנה עובדה, עובדה שאני מצליח לשבות לבבו של כבודו בדברים שהם רק תורה.
כלומר, המקורות של הרב קוק זה רק תורה. שום מקור של חול. כלום. למה לא? אולי אפשר. הרי הרמב״ם אמר אריסטוטלס. תשובה במאמר המחשבות. שבספר יקבי עצום. יש שלושה סוגי מחשבות. יש מחשבות כלל אנושיות, כלל אלומיות. זה לא משנה מי אמר, איך הוא אמר. זה כללי, כלל אנושי, מה? צריך ללמוד גזל מנמלה. וצניעות מחתול, ודרך ארץ מתרנגול. זה שפה בינלאומית, כן? זה תרנגול. בית, יש מחשבות של הגויים שאפשר לקבל, אבל הן צריכות לעבור שיפוץ, תיקון, גיור, ניסוח. הם אומרים ככה, בעיקרון זה נכון, אבל אנחנו רואים אחר. ויש מחשבות מיוחדות שלנו. עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. יש שלושה סוגים. כלל אנושי, כלל אנושי עם לבוש ישראלי, ישראלי מכף רגל ודרוש. ובדור שלנו צריך לעסוק רק בסוג השלישי. למה? כי זה דור התחייה. שאנחנו חוזרים לישראליות וללאומיות ולעם ישראל. אז כמו שחוזרים לארץ ישראל ולא ארצות הגויים, צבא ישראל ולא צבאות הגויים, אז צריך גם מחשבות ישראליות ולא מחשבות הגויים. כל המקורות של הרב קוק זה בפנים. מה, הוא לא קרא את הגל? ודאי שהוא קרא את הגל. הוא ידע את הכל. אבל זה לא אומר שהוא לקח משם. אתה מכיר את הפוליטיקאי הזה? כן. אז על פיו אתה נותן שיעור בישיבה? לא. אולי נגדו אני נותן שיעור בישיבה, לא על פיו. מה אני צריך אותו? הוא ילמד אותי גמרא, יבמות. לכן, ויש הרב אלכסנדרוב, זה באגרות א' ד' מ"ג מ"ד, שהוא בעד הפילוסוף קאנט. לקאנט נשוב. היה קאנט, חולקים על קאנט פוסט-קאנטיאנים, חוזרים לקאנט נאו-קאנטיאנים. קאנטיאנים, פוסט-קאנטיאנים, נאו-קאנטיאנים. הוא מתלהב מהנאו-קאנטיאנים. הוא אומר לו הרב קוק, לא לקאנט נשוב. לסיני, למשה רבינו, לרבי עקיבא, לרבי שם לא חי, לשם נשוב. אך לא צריכים את קאנט. ומה שקאנט אמר זה וזה וזה, ידענו את זה אלפי שנים לפני שהוא נולד. אנחנו לא צריכים אותו בשביל זה. כן? לא צריכים אותו, אדם הרב למד אותם. למה הוא למד אותם? למה השוטר? לומד תהלוכות הגנבים אם הוא לא מתכוון להיות גנב. הוא מתכוון נגד הגנבים. למה? למה צהל חוקר מה קורה באיראן? מה, אתם רוצים ללכת לגור באיראן? לא, אז למה אתה חוקר מה קורה באיראן? כי אנחנו נגד איראן, לא בגלל שאנחנו בעד איראן. בסדר. דע את האויב. ויש עוד סיבה. צריך לדבר בשפה של התוכן. לא התוכן, אלא השפה. למה הרמב״ם כתב בערבית, מורה נבוכים, וגם פירוש המשניות? אגב, הוא כותב בערבית ספרותית מאוד גבוהה. איך אני יודע? אני לא יודע, אני לא מבין מילה אחת בערבית. אבל
אלה שיודעים למה? כי זה השפה שאנשים הבינו. לא שהוא בעד ערבית, אבל מה הוא יכתוב בעברית, לא הבינו. אז למה משנה תורה? משנה תורה זה תלמידי חכמים, יודעים עברית, אבל פירוש למשניות זה למה? לא יודע. ולמה הרב שמשון רפאל הירש כתב בגרמנית? כי הוא היה בגרמניה, מה אתה רוצה? יכתוב בעברית, לא הבינו כלום. הוא לא רק כתב בגרמנית, הוא כתב בגרמנית גבוהה. מה שאומרים באצלנו עברית של שבת. הוכדויץ'. והוא גם כתב באותיות גוטיש. אותיות גותיות כאלה. של גרמנית ישנה. כי זה יותר חודר אל הלבבות של המשכילים. אז הוא ידע. הוא ידע גרמנית, הוא ידע תרבות, כדי לדבר על אנשים בשפה שהם מבינים. אבל המקורות של דברי הרב קוק, הוא אומר באיגרת לרב קמינקה, זה מתוך התורה. למה אתה טועה? כי הרב קוק כותב דברים שלא, איפה הוא יגריל כל זה? מה זה מלאך האידאות, דיאלקטיקה, אידאה אלוקית, אידאה לאומית? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בגמרא? איפה זה כתוב במשנה? איפה זה כתוב ברמב״ם? איפה זה כתוב? אז הוא למד את זה מהגל. לא. הוא לקח את זה מספר הזוהר ומדברי אריזל. שם הוא לקח את זה. וזה אתה לא יודע, כי לא למדת זוהר. אני למדתי זוהר, ולא כתוב שם אף פעם הדיאלקטיקה בין האידאות. אבל הזוהר הוא משל. הוא לא כפשוטו הזוהר. והאריזל זה משל בריבוע. האדם הולך לשירותים, כידוע, צריך להיות צנוע. מגלה טפח, מכסה טיפחיים. האריזל מגלה טפח, מכסה אלפיים אמה. זה משלים, האריזל והזוהר. זה לא כפשוטו. ולכן לך נדמה שהרב קוק ימציא דברים. אבל איך הוא יכול להמציא כל כך הרבה דפים, אלפי דפים? מאיפה יגריל כל זה? הוא לקח מהגל וכן הלאה. לא נכון. הוא לקח מהזוהר. ידוע הפסקה. התעמלות, צריך לחזק את הגוף. התקיפו אותו על ימין ועל שמאל. שאל אותו אביו, הרב שלמה זלמן קוק, היה מוטרד. למה אתה לא כותב מה המקור? איפה המקור? המקור זה אריזל. אז תכתוב אריזל. אבל אריזל לא כותב ההתעמלות שבחורי ישראל מתעמלים. ככה אריזל לא כותב. הוא כותב על ידי משלים. עכשיו אומר הרב קוק לאביו, אם אני אגיד זה המקור של אריזל, יתקיפו אותי עוד יותר. יגידו אתה שקרן. אתה אומר בשם אריזל דברים שאריזל לא אמר. כי אריזל מדבר במשלים. מבינים מה זה משלים? הלו, קודקוד שתיים, כן, גם קודקוד גדול, שלוש. תשלח שלושה גפרורים. במקום שלושה גפרורים, באים שלושה חיילים. הוא ביקש גפרורים, לא חיילים. אתה לא מבין. כשמדברים בקוד, זה כמו המרגל הישראלי. אומרים, תראה, אתה הולך לשם, יש לך איש קשר. גולדשטיין. רחוב בפרק, רחוב, לא יודע, פלאג'ר טרם צייר. מגיע לשם שלושה גולדשטיין. אבל הוא לא מתבלבל, הוא מרגל. דופק בגולדשטיין הראשון, הגזר מבושל.
אה, בשביל המרגל, קומה ג' זה תור רגיל כבר. אז זה משל. אז האריז"ל והזוהר כתובים במשלים. כל מה שכתוב פה, המקור זה ספר הזוהר. איך אתה יודע? או האריז"ל, אותו דבר. הזוהר זה כמו גמרא, האריז"ל זה כמו שולחן ערוך, מסודר. אותו דבר. הגמרא זה השולחן ערוך. איך אני יודע? בגלל שתי סיבות. א', כי הרב קוק אומר בשלושה באלול, אין משפט אחד שאני אומר שאין מקורו מדברי האריז"ל. כמובן, בענייני אמונה, לא לגבי הכשרות הבננה, כן. ב', בגלל שבסוף מהלך האידאות, עמוד קי"ז למטה, באוצר הרעיונות הגדולים הכמוסים שהיו גנוזים בכנסת ישראל פנימה בסתר חביון במקום אשר לא הגיע יד הארץ והחורבן, שם מתאימים מחוברים ילכו אלה הדודים, אלה האידאות של כנסת ישראל, כמו שהייתה בתחילת הצילות נשמת נשמתה, כזמן שאחרים אומר זה. היו נחשבים כל המושגים הנהלים האלה, ענפים ושורשי הרבים, סויים ואלה, בכלל סתרי תורה שיכולים לעשה רק בלחישה לאנשים וכו'. הוא אומר בפירוש, לקחתי את זה מסתרי תורה, אבל סתרי תורה אסור לגלות. סתרי תורה אסור לגלות עכשיו. עד שבא הזמן שצריך לגלות. סתרי תורה זה דבר אמיתי, עליון, קדוש, לא עכשיו. אחר כך. אבא, אימא, כן. התינוק שנולד, כן. מאיפה הוא יצא? זה סתרי תורה. זה לא בשביל. אז איך אני הוליד? יום לפני החתונה יגידו לך, בסדר. לא עכשיו. איך זה הסיפור? אבא, אימא, כן. מאיפה יצא התינוק? רגע, למה אתה שואל? כי כשאימא נכנסה לבית החולים, היא נכנסה דרך חדר מיון. וכשאנחנו באנו לבקר אימא בבית החולים, נכנסנו דרך הכניסה הראשית. אז רציתי לדעת, כשהתינוק יצא מבית החולים, האם הוא יצא דרך הכניסה הראשית או דרך חדר מיון? אה, זה כל מה שאתה שואל. כן, מה קורה לכם? מה אתם? עייפים אתם? זה סתרי תורה. לכן אומרת המשנה חגיגה, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, הריות, זה סתרי תורה. לא עכשיו. רצו לגנוז ספר קהלת, לא עכשיו, אחר כך. עד שמגיע הזמן. כמובן, צריך לדעת בדיוק מתי הזמן. כי לפני הזמן זה עוד לא הזמן, ואחרי הזמן זה כבר לא הזמן. איגרת שני אני נחת, אני צריך לכתוב ספר על תשובה, ויש סתרי תורה שאני עוד לא יודע, עוד לא החלטתי, אם לגלות או לא לגלות. אני לא יודע איפה עובר הגבול. ולא ידע. התחיל אחרי 10 שנים לכתוב אורות התשובה, 3 פרקים, נתקע. בא רבינו הרב ציודה, אסף מכל הכתבים האישיים של הרב קוק, הביא אורות התשובה. זה מה שרציתי. בדיוק. סתרי תורה שחייבים לגלות, התגלו, שאסור לגלות, לא התגלו. בדיוק. צריך לדעת. אנשים התקיפו את הרמח"ל. איך אתה כותב סתרי תורה שאריז"ל לא כתב? אם כן, אתה שקרן, רמאי, נוכל. כי לא ייתכן שאתה יודע דברים שאריז"ל לא ידע. שאל אותו רבו, הרב ישעיהו בסן, קושי אמיתית, מה אתה אומר? מה אני אומר? זה באגרות הרמח"ל.
לעומת אריזל. אני אפס אפסים, אני לא יודע כלום. אבל בזמן האריזל לא הגיע הזמן לגלות את הסודות האלה. והיום הגיע הזמן. היום אין אריזל. היום יש אני. זה מה יש. אני. ולכן אני כותב על זה. אבל בזמנו לא הגיע הזמן. לכן המקור של המאמר הזה זה סתרי תורה. זה לא הגל. הגל פילוסוף גרמני עמוק שבעמוקים. לא יודע אם מישהו מבין מה שהוא כותב. אבל פי שאוניברסיטה הייתה מלאה סטודנטים שהקשיבו מילה מילה, כנראה לא הבינו כלום. אבל זה אופנה. זה מקשיב. ודאי שהרב קוק לא למד ממנו. זה נכון שהוא מדבר על מאבק בין אידאות, וככה ההיסטוריה הולכת ומתפתחת. נכון. זה הדומה. כמו שהרמב"ם אומר, אדם דומה לפסל, נכון? ממש דומה. אבל זה בכלל לא אותו דבר. יש מוזיאון שעבר, נכון? בתל אביב. זה כל כך מוצלח, זה כי אתה חושב זה בן אדם. פעם ביקרתי במוזיאון כזה של שעבר. אני לא ידעתי אם זה בן אדם או לא. אני נוגע. לא, זה שעבר. אני נוגע. הוא מחייר. זה בן אדם. אבל הוא למד לעמוד בלי לא זוז, בלי לא נדופות. אני עושה לו ככה, הוא מחייר. זה בן אדם. אז זה נורא דומה, אומר הרמב״ם מגרת תימן. ודאי זה דומה. זה בכלל לא אותו דבר. אז רגע. האדון הגל אומר שאם כן, רוח העולם מתפתחת ועל ידי ניגודים משתכללת, משתכללת. ומה זה רוח העולם? ומה זה העולם לפי ידידנו הגל? העולם זה האל. האל זה העולם והעולם זה האל. איזה שטויות! זה השטויות של הפילוסוף שפינוזה, שנגדו הרב קוק כותב בדת אלוקים, עבודת אלוהים, ובין סוף מאמרים, אבי הכפירה המודרנית. האל זה עולם, העולם זה האל, העולם זה הטבע, הטבע הוא אלוהים, אלוהים הוא הטבע, וכן הלאה וכן הלאה. על ידי התפתחות דיאלקטית, רוח העולם מתפתחת, האל מתפתח, מטורף לגמרי, האל מתוודע לעצמו. נלך, לך, לך. איזה מין שטויות, איזה מין כפירה. מזה הרב קוק למד? מהכפירה הזאת? אבל הדבר שיש ניגודים, אחדות בניגודים. אבל אחדות של ניגודים, אני לא צריך רגל. המהר"ל מלא מזה. דבר ויפוכו באמצע, דבר ויפוכו באמצע. כמו בספר דרך החיים על פרקי אבות. והמהר"ל למד את זה מסתרי תורה. כל סתרי תורה בנויים את זה. מידת החסד, מידת הדין, ומתנגשות, ומזה יוצאת מידת הרחמים. אחדות ההפכים, מלא מלא. בסתרי תורה, על הכוחות הנוגדים שכולם באים מריבונו של עולם, שהם כאילו נוגדים. וגם בגמרא, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, מתוך המחלוקת, מדברי אלוקים חיים, נעזב דברים, הולכים ומתבררים. דברי חכמים, דבר מסכת חגיגה, דף ג', דברי חכמים כדרבונות, כמסמרות, נטועים. אלה מתארים, אלה
et les metamim, et les poslim, et les marchirim, et les matirim, et les metamim. Kula mipi roe rad nemru. Advarim asotrim. Et mitoch ha-ma'avak, shadvarim asotrim. C'est gam agdama shel ha-ma'amar me'at tzori. Shebatchalat ikvi atzon. שהפעם חושבו שכוחות מתנגדים, הורסים אחד את השני. לא, מכניקה יודעת שזה לא ככה. שהכוחות הנוגדים הם מקדמים. כמבואר, זה לא כתוב שם, אני מוסיף באופניים. פדל אחד אתה דוחף, פדל אחד אתה מושך. אז תחליט, או שתדחוף שני הפדלים, או שתמשוך שני הפדלים. כן, פעם נסעת על אופניים, אתה לא. לא, כי אתה אומר, צריך להיות עקבי. או שאתה דוחף, או אתה מושך. אבל ברגל אחת אתה דוחף, ברגל אחת אתה מושך. אז אתה לא אדם עקבי. אתה אדם מורכב, שלא החלטת איפה למך. לך, לך. לך ברגל. ככה זה פועל אופניים. דוחפים, מושכים, דוחפים, מושכים, דוחפים, מושכים. וככה זה מתקדמים. מתקדמים האופניים. אז אנחנו יודעים שכוחות מתנגדים. נכון, זה רעיון, חשוב, וכולו, אבל זה כתוב מלא בספר הזוהר, ועוד הרבה ספרים, המהר"ל, הרבה כותב על זה. אברהם ויצחק הם הפוכים, ומזה נולד יעקב שהוא שלם, ויצחק ורבקה הם הפוכים, ומזה נולד יעקב אבינו, וכן הלאה. אז הרבה מכירים את העניין הכוחות, התרתי דסתרי של הכוחות ההפוכים והחיכוך ביניהם, זה מה זה שמוליד דברים. אל אחד המרן, רואה אחד המרן. אני לא צריך בשביל זה עגל. אבל עגל זה כופר, שאומר שהעולם זה אלוהים ואלוהים זה העולם. לא נכון, אלוהים הוא לא העולם. אלוהים הוא אדון עולם, אשר מלאך. בטרם כל יצור נברא, והכי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא. להתנסה בחפצו כל, אז המלך שום נקרא. הוא לפני העולם, הוא מעל העולם, והוא מתגלה בעולם. אבל הוא לא העולם, הוא לא הטבע. אנחנו לא נגד הטבע. ודאי, יש טבע. אז, לפי שפינוזה, לפי עגל, האל יוצר את עצמו בעזרת הניגודים שבהיסטוריה. איזה כפירה, איזה שטויות. מזה הרב קוק למד. אז אתה לוקח איזה פיפס קטן שיש אצלו הניגודים, אומר הרב קוק למד מזה. אבל הניגודים, תורת הניגודים, זה כבר אצל חכמי הרזים לפני 1,000-2,000 שנה לפני הגל. אז מזה למדתי? אולי אתם למדתם מהיטלר? כי היטלר אמר לא לעשן. אתם מעשנים? לא. נאצים. אתם נאצים. כי אתם לא מעשנים כמו שהיטלר אמר. שטויות. נכון, אז בטעות הוא אמר דבר נכון. אז בגלל זה אנחנו תלמידים של היטלר, שאמר לו לעשן. מה זה? קוראים לזה הכללה וכולו. אז הוא אמר דבר נכון, שכוח. אבל הדבר הזה נכון, ידענו הרבה זמן ממנו. ואולי הוא למד את הדבר הנכון מאיתנו? לא שהגל למד מהרב קוק, כי הרב קוק עוד לא נולד. אולי הוא למד את זה מהמקובלים? מה, הוא למד ספרי קבלה? אבל יש ספרי קבלה שתורגמו. ספרי קבלה של רבי אברהם אררה תורגמו לספרדית, ומתוך כך לעוד ספרות, שפות. מה זה תורגמו לספרדית? הוא כתב בספרדית. למה הוא כתב בספרדית? כי הוא כתב בשביל יהודים בספרד שלא יודעים עברית. אז הוא כתב בספרדית. הספרים האלה הגיעו להגל. אז מה אתה מדבר?
הרב קוק למד מהגל. הגל למד את הרעיונות האלה מסתרי תורה. הנזיר כותב שאולי זה הגיע להגל משם. אבל אחרי הנזיר נכתוב הרבה מחקרים, זה הגיע משם. יש פה הספר, כל הנבואה, היגיון העברי, השמעי. הוא אומר, אולי זה הגיע להגל משם. זה הברקה של הנזיר. אחר כך יש מחקרים. הבריק במוחו דברים שאחר כך הוכיחו. מה אנחנו נחפש? נחפש הגל, ודאי יש פה קילומטר על הגל. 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 הוא כתב עם יוד. הגל. טוב, עכשיו, יש ארבע ציטוטים בלבד. ארבע ציטוטים מסתדר. רק אני לא זוכר שזה בצד ימין, אז זה יחסוך. קוף דלת רסה דרסה. ננסה קוף דלת. בספרו תולדות הפילוסופיה, פילוסופיה יהודית, סודות, מונה הספרים ליסודים, המקורות של המסתורין היהודית, וחוכמת הקבלה, ספר יצירה, ספר הזוהר, ספר השמיים. כלומר, הספרים האלה הוא קרא אותם. כי ספר הזוהר תורגם ללטינית על ידי הברון קנור פון רוזנרוט. ספר הזוהר, ספר יצירה, הם תורגמו. וספר שער השמיים זה רבי אברהם הררה. וכנראה מפני שמצא הספר שער השמיים מתורגם לרומית לטינית, כי הוא לא ידע ספרדית, הגל, ידע לטינית, כולם ידעו לטינית. הוא מסודר יחד עם ספרי המקורות של הקבלה בקבלה דנודתה. קבלה דנודתה, זה התרגום של הזוהר על ידי קנור פון רוזנרוט, עיין לאל וכולו. ואולי הוא מושפע גם ממנו. הנה, כנראה ואולי. אז הנזיר בגאונותו אמר, אולי כנראה הוא הושפע על ידי ספר שער השמיים של רבי אברהם הררה. ואחר כך ראיתי מחקרים שזה לא אולי, זה בטוח. אז זה לא הרב קוק למד מהגל. הררה. אוי, יש פה הרבה. רבי אברהם הררה. הררה. פעם פגשתי יהודי שקראו לו הררה. שאלתי אותו אם הוא צאצא, כן. ברוך השם. רבי אברהם הררה. הוא לא מקדיש לו פרק. זה ספר שער השמיים. שהוא כתב בספרדית. הוא ראה עניין. להחזיר אנשים משכילים. שער השמיים. קוף חפה, קוף צדיחת, ריג ריז, רש קף, רש קף אלף.
טוב, לא משנה. אז הרעיון הזה, כי מה שאומרים, שהרב קוק למד מהאריזל, מההגל, מה הוא למד? את הניגודים, ומהתנגשות הניגודים, דברים מתקדמים, אבל זה בזוהר. והוא, מה? זה השיטה שלו, דיאלקטיקה. כלומר, מתוך התנגשות ודברים, נולדים דברים. לא, אצל הגויים זה השיטה שלו. אני לא מכיר את כל הגויים בעל פה, יש לי בעיות אחרות בחיים. אבל ככה אומרים, שזהו. הנה פה, בעמוד ר' סמך ז', בגוף הטקסט. יסוד תורתו של רבי אברהם הררה היא הנוסחה, מעצמו לעצמו בעצמו. הבנתם? שום דבר. הנה עמוד ר' סמך ו'. אחד מיוחד מתלמידי רבי ישראל סרוק. רבי ישראל סרוק זה תלמידו של אריזל. הוא רבי אברהם הררה, מהנושא ספרד, בא לאמסטרדם. שם קיבל תורה מפי רבי ישראל סרוק, וחיבר בלשון ספרד ספר בית אלוהים, ספר שער השמיים, בחוכמת קבלת האריזל. כתב ספר בספרדית על קבלת האריזל. הוא החליט שזה מה שנצרח כדי להחזיר בתשובה אנשים שהם בספרד משכילים. היה ממשפחת הנוסעים חשובה קרובה למלכות, הוא בשמו הספרדית אלונזו, היה מזכיר המלכה, אחר כך ציר מרוקו בעיר קדיקס, מלחמת ספרד ואנגלים, נפלה יריב, טוב, טוב, טוב. רבי אברהם הררה. סתרי תורה מתגלים בכל דור בהדרגה, אז זאת אומרת שעמי הארצות בזמן הגמרא, אנחנו יודעים יותר מהם עכשיו. כן, ודאי. יש איגרת של הרב קוק. אז שמסכת ברכות, רב ניסים גאון אומר, זה סוד, זה סוד, זה סוד, זה סוד, בגמרות שלנו בצד. הוא אומר הרב קוק, ובימינו מבינים את זה, נכון. אז זה היה סוד, עכשיו מבין. עכשיו. כדי לסיים. מהלך האידאות יש שתי אידאות, רואים בשורה הראשונה. האידאה האלוקית והאידאה הלאומית. המקור בזוהר. למדתם זוהר? לא. למדתם אריזל? לא. אבל זה אתם יודעים איך אומרים את זה. לשם ייחוד קודשה בריחו ושחית. בעברית של הרב קוק, האידאה האלוקית והאידאה הלאומית. קודש בריחו ושחית. זהו. קודש בריחו ושחית. זה הנושא של המאמר. אבל כמובן, הוא מסביר במילים מובנות. פעם הקראתי מהרב הלל צייטלין בספר ספרן של יחידים עמוד שכחתי ערד עשר הענה מגלה לחון. הוא כתב בארמית של הזוהר כדי שיהיה יותר סתרי תורה. הענה ענה מגלה לחון בלי חבורתא קדישתא חד ייחודא דאי הוא עתיק כחמר יין דאיסתמר באין דבוהי משת היומין משית היומין דבראשית ואי הוא חדה חדש כצפרה בוקר דנהיר העידנה שמאיר עכשיו כלהתה דשימשה דזרחה השעתה בחלונה כמאיה
דמעיינה, דהתחפר ביום הדע, וכמו אופה דציפורה, דעבר ברגעדה על ראשי. לדבר איתכם על ייחוד שהוא ישן וחדש. ואי בית אימה, אי ותיקה דקדית, דעתיקים, מחשבה קדימיתה, מחשבתה דכל מחשבתין, ראותה דכל ראותין, ראשיתה דכלה, ואיהי סוף מעשה, אחרית יומיה, קיצה וסיומה דכלה. איהו, הייחודה, הכותרת, ייחודה חדה דאיהו עתיקה. איהו, גניזו דגניזין, סתימה דסתימין, עמיקה דעמיקין, סתום וחתום באלפי עזקין, תמיר ותמון, תוך מערה עמיקתה כתהומה, תינרה, צור, תקיפה על פומה, אחנה, נחש, סגיע גדול, סוחנה מסביב, ואיהו, פשיטו דפשיטין, גלויה דגלויין, ידיע לכל מן דאסקין בורייתה, ואיתמר בכל יום בברכתה, בקריאתה, בצלותה, בבאותה. ייחודה. אף על גב דאיהו, עתיקה דעתיקין, ואיהו גלוי וידוע לכלה, מכל מקום. לא התגלה. בכל הצלילותה ובהירותה, כמה דאיתגלה העדנה בעקבותה דמשיכה. קבלו מיני. חבורתא קדישתא המילתא כל חד מכון כד יתער לאולפנה כשהוא מתעורר ללימוד לצלותה לצדקתה לברכתה לציצית לתפילין ולכל מילין דמצוותה יכוון בכל ראותה דליבה לשם ייחוד קודשה בריחו וישראל. מן דרגיל לומר לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה, לומר ברם צריך לעצרפה להייחודה תמירין דתמירין דתמסר לן מאירין קדישין רבנן קשישאי גם ייחודה דאמרנה דאיהו ייחודה וידבקותה דקודשה בריחו בישראל בישראל דלתתה וכל חד וחד בישראל, דעביד ועסיק וטרח וסביל, אולה דגול דגלותה והאנך הנחתה דטברה קוליבה. ובכל ובכל. ייחוד קודשה בריחו שכינתה, ייחוד קודשה בריחו וישראל. זה לא מי כתב את זה? אמרתי, הרב הלל צייטלין, בספר ספרן של יחידים. פה זה נקרא האידאה האלוקית והאידאה הלאומית. זה המקור. ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. אז אם אתה רוצה להבין מה זה ייחוד קודשה בריחו ושכינתה, אתה לא צריך את עגל, מספיק לקרוא פה 17 עמודים בגימטריה טוב, ואתה תבין. טוב, עד כאן הקדמה חריגה למאמר החשוב הזה. Thank you.